אין ליהודי עיניים. אין ליהודי ידיים, איברים, צורה, חושים, מאוויים, רגשות. ולא כמו נוצרים מאותו הלחם אוכל. באותם כלי נשק הוא נפצע. מאותן מחלות הוא מתייסר, באותן רפואות הוא מתרפא, באותו קיץ חם לו, באותו חורף קר לו. אם תדקרו אותנו, לא נזוב דם. אם תדגדגו אותנו, לא נצחק. אם תרעילו אותנו, לא נמות. ואם תתרעלו בנו, האם לא נתנקם?